תכף אנחנו נתחיל בפנים, עד שנפתח, יש חלק אחד בגמרא מגילה שחסר בהם יעקב הזה, לא מחמת הספר, לא בכל הגרסאות הכניסו, זה קשור גם לענייני פורים, אז אני אראה את זה בתורה שבעל פה, תכף נפתח מבפנים בעזרת השם. הגמרא אומרת במסכת מגילה, אז אני קורא מכאן למה בדפוסים של עין יעקב לא בכולם מודפס החלק הזה. הגמרא במסכת מגילה כותבת בדף זין, ומתנות לאביונים. תנה רב יוסף. אני עוד לא קורא מבפנים, כי יש חלק שהושמט מעין יעקב. זה קשור לענייני פורים, אז אני אקרא אותו קודם מהגמרא במגילה. אין אותו בעין יעקב בדפוסים. נקרא אותו מהגמרא במגילה, ונראה איזה דבר בעניין זה, ובעזרת השם נמשיך בעין יעקב על הסדר. משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. אומרת הגמרא במגילה דף זין, תנה רב יוסף, ומשלוח מנות איש לרעהו, זה שתי מנות לאדם אחד. ומתנות לאביונים, שתי מתנות לשני בני אדם. משלוח מנות... כן, אומרת המגילה, משלוח מנות זה איש לרעהו. תשלח אדם, ישלח לחברו מנות. מה זה מנות? מיעוט רבים שניים. כתוב איש לרעהו, אז מספיק לתת משלוח מנות לאיש אחד. גם האיש חייב בזה וגם האישה חייבת בזה. כי אפילו שכתוב איש, אבל ידוע שגם אנשים היו באותו הנס. אז כל מצוות פורים שייכים לאיש ולאישה. לכן צריך לשלוח שני מנות. איש לחברו, לאדם אחד. אבל אומר רב יוסף, מתנות לאביונים, כתוב גם מתנות זה שתיים, וגם אביונים זה שתיים. נכון, הייתי יכול להסביר, לתת לכל אחד אחד וביחד זה שתיים, אבל לא. שתי מתנות לשתי אביונים. כל אחד צריך לתת שיעור של שתי מתנות, חלק אותו לשתי אביונים. גם האיש וגם האישה. מתנות לאביונים, יכול לתת אותו במשהו, כן, בכסף, במשהו. אבל מן הראוי לתת מתנות לאביונים דבר מכובד, וכל המוסיף מוסיפים לו, כבר כתב רבנו הרמב״ם, שיותר יש להרבות במתנות לאביונים משאר המצוות. מתנות לאביונים זה המצווה הגדולה ליצור... כן, זה עוד דבר. זה עוד דבר. גם הרב אברהם אמר. כן. הקדימו, כבר הקדימו שקליהם לשקליו של המן הרשע. כן, קראנו בשבת פרשת שקלים שהיו נותנים למקדש, והיום אין לנו בית מקדש, אז מה יש לנו במקום בית המקדש והקורבנות? ביום שנחרב בית המקדש אין להקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע אמות של הלכה. ובתי כנסיות ובתי מדרשות הם כמו מקום המקדש, ולכן זכר למחצית השקל, כדאי מאוד להשתדל לתת אותו למקומות של תורה. הרב יצחק כתב מכתב, עשה את החשבון, זה זכר למחצית השקל, קרוב ל-30 שקלים, מי שיכול להחמיר ולתת את הסכום הזה. מי שלא יכול, נותן 3 מטבעות. אבל מן הראוי להתאמץ, לתת גם עליו, גם על אשתו, גם בנים, יש בזה דעות. המנהג היום ברוב המקומות, מי שקשה לו נותן פחות על הילדים, אבל שנותנים על כולם. יש נותנים אפילו על עוברים, שנאמר זה העובר, כל העובר על הפיקודים, עובר. אפילו על קטנים, אפילו על עוברים, זה חשוב מאוד לתת זכר למחצית השקל, למקום הקודש פה, לתת את זה למקום התורה, שנזכה עוד להגדיל תורה ולהדיר, גם עוזר בזה לתלמידי חכמים, שנותנים בצורה מכובדת, בצורה של כבוד, לא בצורה של צדקה, בצורה של כבוד, ובעזרת השם, נזכו לטוב ובנעימים, נזכו לראות פני משיח צדקנו, אמן, בקרוב, בעזרת השם. מה הטעם? של משלוח מנות. יש לנו מחלוקת בזה בין המפרשים מה הטעם של משלוח מנות. תרומת דדשן כותב איך בן אדם יכול לחוג בסעודת פורים, לשמוח בסעודת פורים, יכול להיות שלחבר שלו אוכל בסעודת פורים שלו לחם וזה ממרח. לכן אומר תרומת הדשן שיהיה לכל אחד דסי פוקו עבור סעודת פורים, ואם לא יספיק לו סעודתו, הרי חברו מסייעו. אז מה, ניתן רק לעניים? אומרת תרומת הדשן לא. כדי לא לבייש את מי שאין לו,
אז נותן לכולם, נותנים אחד לשני, זה גם במשלוח מנות, חוץ ממתנות לאביונים. שיהיה מה לאכול. כך כותב, התרומת הדשן, כמו שראינו, לא היו ימים טובים לישראל, כ-15 באב וכיום הכיפורים, שבנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שלא לבייש את מי שאין לו. אז גם כאן נותנים לכולם, כל אחד נותן לשני, גם מי שבמקרה אין לו או אין לו מספיק, הוא שמח בסעודת פורים. לפי הטעם של תרומת הדשן, צריך לתת מנות, כמו שאומר רבי יוסף, צריך לתת דברי אכילה, דברי מאכל. המנות הלוי כותב שכוונת התקנה הוא כדי להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. זה הנבן אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. אז כנגד זה, מה אנחנו עושים? מרבים באהבה ואחווה, שלום ורעות, אין מחלוקת, נותן לכולם, גם מי שלא מוצא חן בעיניו, גם מי שלא נראה לו, מרבה. אז לפעמים מתבייש לתת משלוח מנות, לא דיבר איתו כבר הרבה זמן. איך יבוא לתת לו משלוח מנות? בשביל זה יש תחפושות. שם תחפושת של גורילה, דופק אצל השכן, אומר לו, זה לא גורילה, קצת יותר טוב מגורילה, הנה זה אני, לא דיברתי איתך, הנה כך, משלוח מנות. גם בשביל זה היו מתחפשים, שלא יתביישו אחד מהשני, יש לזה טעמים גם כן, אז זה לא מצווה, אבל יש לזה טעמים גם, כל מנהג שישראל עשו, יש בזה דבר. אז אחד מהטעמים זה שלהראות, כתוב שם בגמרא, הם לא עשו אלא לפנים, מה שכתרגו על עם ישראל, מה ההבדל, הנה גם הם אכלו בסעודתו של אותו רשע, זה לא היה באמת, הנה אנחנו היו מחופשים, גם ככה עושים תחפושות. אז יש לנו שני טעמים, טעם של תרומת הדשן, שזה יהיה לכל אחד די סעודה, לפי תרומת הדשן צריך להביא דברי סעודה, לא יועיל אם הוא יקנה לחבר שלו מתנה גדולה ויארוז אותו בצלופן, אפילו יקנה לו עכשיו פמותים לשבת בכמה אלפים, דעת התרומת הדשן לא יצא בזה ידי חובת משלוח מנות, הטעם של זה הוא בשביל שיהיה לכולם בסעודה, אבל לפי הטעם של מנות הלוי זה להרבות אהבה ואחווה, ולפי דבריו יצא שיכול לתת גם דברים אחרים, אבל אנחנו חוששים, לדעת תרומת הדשן צריך להביא מנות ממש, לכן משלוח מנות צריך להביא לפחות שתי משלוחי מנות שיש בהם דברי מאכל. נכון, יוצא בזה, הוא לא צריך לבדוק בדיוק מה החבר שלו אוכל ומה לא אוכל, אבל רוצה להדר בזה, יביא לחבר שלו דבר שיוכל ליהנות ממנו בסעודה. עכשיו יש לו שכן, זקן, אין לו שיניים, מביא לו עוגיות עבדי. מסכן, איך יאכל אותם? בסדר, יוצא ידי חובה, אבל תביא לו דברים שיכול לשמוח בהם. יכול, ישים לו, כן, שם לו תה, שם לו דבר, ישים בתה, אתה אומר. שם בזה דברים. הרב פה מביא, בשם המהר"ל, שתקנו משלוח מנות בפורים, כי בפורים זה סמל הניצחון על עמלק. לכן אנחנו קוראים לפני פורים, שבת, יש לנו שבת הפסקה. שבת הבאה, אנחנו נקרא שבת זכור. כן, יש סימן לשבתות ההפסקה. מרן מביא, בהלכות ראש חודש, מביא את כל הימים שראוי לצאת בהם ראש חודש. הלוח שלנו מסודר. נכון, נכון, חזק וברוך. הימים שראוי לצאת בהם ראש חודש אדר, זה נקרא זוודו, זה הסימן שלו. ראש חודש אדר ב', זה הוא יוצא בשבת, זה זין, או ביום שני זה ב', או ביום רביעי זה ד', או ביום שישי זה ו'. רק בימים האלה יכול לצאת ראש חודש אדר, הכוונה היום השני של ראש חודש, א' לחודש אדר. השנה יצא לנו בב', אומר מרן, סדר הפסקות הארבע פרשיות, זה תו, בו, דד וביו. ככה כותב מרן. מה זה זתו? זתו זה כשיוצא לנו ראש חודש ביום שבת, אז ההפסקה של פרשיות החודש זה יהיה בתדוו לחודש. כשראש חודש יוצא ביום שבת, תדוו לחודש יוצא יום פורים בירושלים. יום פורים בירושלים לא יקראו את פרשת זכור. פרשת זכור קוראים אותה שבת שקודם הפורים. זה חייב להיות, שבת שקודם הפורים. אז ההפסקה תהיה בתדוו, יקראו פרשת שקלים, אחרי זה יקראו זכור, אחרי זה הפסקה, ואחרי זה יהיה פרשת פרה ופרשת החודש. זה כשראש חודש יוצא בזין, זה שבת. זה תו, ביום זין יוצא ראש חודש, ביום תדוו לחודש יהיה הפסקה.
בו זה כמו שיוצא השנה. אם ראש חודש אדר יוצא ביום שני, בית של ראש חודש א' אדר יוצא ביום שני, ההפסקה תהיה בו' לחודש. שבת יצא ו' לחודש. זה בו. אז אנחנו קראנו שקלים, השבת יש לנו שבת הפסקה, אחרי זה אנחנו נקרא זכור, פרה והחודש ברצף. גם אם ראש חודש יוצא ביום רביעי, אז ההפסקה תהיה ביום ד' לחודש. רביעי יוצא א', שבת יוצא ד' לחודש, זה דד, זה דד, ד' בשבוע יוצא ראש חודש, ד' לחודש יהיה הפסקה, גם פרשת שקלים יקראו שבת קודם, אותו שבת היא שבת הפסקה, שבת שאחרי ראש חודש, ואחרי זה יקראו את זכור שקלים, את זכור פרה והחודש, זה דד. וביו, זה כשראש חודש אדר יוצא לנו ביום שישי, אז יהיה לנו שני הפסקות לפרשיות החודש. קודם לראש חודש אדר, שבוע קודם, בוו יוצא ראש חודש, אבל שבוע קודם יקראו פרשת שקלים, כי שקלים תמיד קוראים אותה שבת שלפני ראש חודש, תמיד. אז בוו לחודש, ביום שישי יוצא ראש חודש, בבית לחודש, שזה שבת, יהיה לנו הפסקה, כי שקלים קראנו קודם. אז בבית לחודש לא קוראים שום דבר. שבת אחרי זה, זה שבת שלפני פורים, אנחנו נקרא את פרשת זכור. אבל ביודוו, מה זה יודוו? תזיין. תזיין יצא שבת. יש לנו יודלד. אנחנו רגילים לומר יודלד, תדוו, תזיין, יודזיין. למה? לא רוצים להגיד יוד ואי. אז אומרים תדוו. אז אמרנו תדוו, אחרי זה אומרים תזיין. אחרי זה חוזרים רק ליודזיין. מרן לא משתמש בלשון הזאת, אלא משתמש בתדוו, במקום להגיד תיוד ואי. לכן הוא אומר זיתו בהתחלה. זין, אז ההפסקה תהיה בתדוו, אבל כאן הוביו, מה זה הוביו? כשראש חודש יוצא ביום שישי, אז יש שתי הפסקות, אחד בבית ואחד בשבת, שזה ביודוו לחודש, זה בתזין לחודש. שם תהיה לנו שוב פעם הפסקה, כי כבר זכור קראנו, ועוד לא הגיע הזמן לפרשת פרה, פרשת פרה קוראים אותה החודש. זה הסימן, תזכרו אותו, זוודו, זה הימים שיכול לצאת בהם ראש חודש אדר, זה זין, בית, ד' וו', והסימן להפסקות זה, זוכר משיח? זה תו, בו, זה תו, בו, דד וביו. אז עכשיו אתה יודע להסביר, זה תו, בו, דד וביו. כשראש חודש יוצא בזין, ההפסקה תהיה בתתוו. כשראש חודש יוצא בבית, ההפסקה תהיה בוו לחודש, כמו השנה. כשראש חודש יצא בדלת, יום רביעי, בדלת לחודש תהיה הפסקה, וכשראש חודש יצא ביום שישי, יש שני הפסקות לפרשיות, אחד בבית לחודש, ואחד ביודוו, כי יש לנו כללים בארבעה פרשיות. אחד, ששקלים תמיד צריך להיות, כמו שאמרנו, לפני ראש חודש. גם, או בראש חודש. או לפני ראש חודש, או בראש חודש, אז אנחנו מוציאים בו שלושה ספרים, קוראים בו שישה בפרשת השבוע, אחרי זה קוראים בראש חודש, שהוא תדיר יותר, ואחרי זה קוראים בשקלים, ואז אומרים רק שני קדישים. קדיש אחרי השישה עולים בפרשת שבוע, בספר הראשון לא אומרים קדיש, אלא הם כן נעלו מוסיפים, שאז כבר נשלם חובת הקריאה של שבעה עולים, תגיד קדיש, יצא שאומרים שלושה קדישים אם נעלו מוסיפים, אחרי זה ספר שני קוראים בו את פרשת ראש חודש ואומרים בו קדיש, ואחרי זה יש לנו את פרשת שקלים. תמיד יוצא או לפני ראש חודש או בראש חודש. זכור חייב לצאת בשבת שלפני חג הפורים. חייב לצאת. חייב, זה הכללים שלנו. החודש חייב לצאת לפני ראש חודש ניסן. ולכן יוצא לנו הכללים האלה של הפרשיות, שמה שאומר לנו מרן, זוודו וזתו בו. דד וביו, זה לא בפרנסאווית, זה לא בצרפתית, זה מרן כותב את זה בשולחן ערוך, ותראו אם תרצו בהלכות ראש חודש, כותב מרן שמה, באורך, אולי סימן תף קפה, כותב באורך עוד הרבה הרבה סימנים, קודם כל סימנים לכל החודשים, מתי הם יכולים לצאת. עכשיו אתה אומר, למה צריך כל זה? יש לוח שנה, נראה מתי יוצא פרשת שקלים, לפני כמה שנים, היה טעות באחד הלוחות שנה, והציבור קרא פרשת שקלים שבת לפני. אתה זוכר את זה, רבי יוסף? בשעון קיץ. בשעון קיץ יש טעות. אבל היה טעות, כתבו פרשת שקלים בזמן אחר.
לא בזמן, שבוע לפני, אני חושב ש... כן, אז הנה, השעון קיץ טעו. זה גם יכול להיות בעיה גדולה בגבי קריאת שמע של חומה. ברוך אתה, אדוני, גורנו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני זוכר שהיה שבת ראש חודש, ושבת לפני היה כתוב לקרוא פרשת שקלים. באנו למניין שני, אמרו, קראנו פרשת שקלים, שקלים שבת הבאה. לכן זוכרים את הפרשיות האלה. את הסימן הזה שאמר לנו מרן, גם אם אדם בלי לוח... אם זה ראש חודש בשבת? אז קוראים בשבת, כן. אז לכן זוכר את זה, אין לו בעיה, זוכר בדיוק מתי ההפסקה. בסדר, זוודו, זתו, בו, דדו ויו. אז זה העניין הזה שקראנו פרשת שקלים, זה העניין שנותנים את השקלים האלה לבתי כנסיות ובתי מדרשות. זה העיקר של מעות זכר למחצית השקל, זה הגנה גדולה, איש כופר נפשו. כמו כופר נפש, זה חשוב מאוד. אחרי זה בן אדם בערב פורים נזכר שהוא לא הביא, והוא מחפש ככה להביא ויכול להביא למקומות שזה לא נכון להביא. לא לכל מקום נכון להביא זכר למחצית השקל. צריך לחפש מקום שיש בו תורה. יש מקומות שאין בהם תורה, אתה לא יכול להביא. ברוך השם, פה הבית כנסת פתוח, כל הזמן יש תורה. יש מקומות, בית כנסת פתוח בשבת. יש כסף שמה בפקמים. למה תיתן שם זכר למחצית השקל? להעשיר את הבנק? למה תיתן? לא עושים איתו שום דבר. שום דבר. למה? תן למקום שיש בו תורה. תן לבתי כנסיות, בתי מדרשות שעוסקים שם בתורה, שמשתמשים עם הממון הזה שאתה מביא כופר נפשו, מביא אותו לדברים טובים. אז זה מאוד שזכר למחצית השקל. זה חודשים. אדר וניסן חשוב מאוד להביא לפה. בעזרת השמש, בזה דברים טובים. חודש ניסן ואדר וניסן זה חודש עם הוצאות גדולות לעם ישראל. הוצאות גדולות מאוד. הרבה מוציאים, אבל מוציאים בשמחה. גם אדר וגם פורים מוציאים זכר מחצית השקל ומתנות לאביונים ומשלוח מנות ותחפוזות, מה שהילדים עושים, וסעודת פורים כיד המלך. וחודש ניסן יש לך את כל ההוצאות האלה, אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים ונפלאות, עושה לעם ישראל ניסים ונפלאות גם בחודשים האלה, נותן, והקדוש ברוך הוא נותן. כל הפ... אתה לא מפריע. השתבח שמו. כן, זה מה שאנחנו יודעים עוד. אתה לא יודע כמה רק הגויים יודעים... רק הגויים יודעים כמה אני אשם את זה. נכון. אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה. אחרי זה אומרים, הגדיל השם לעשות עמנו. הם יודעים יותר טוב מאיתנו כמה הם קמים עלינו. והנה יצא להם עכשיו, הימים שלהם, יצאו להם בימי אדר. למה? אצלנו זה לא משתנה, אצלנו יש ציווי. שמור את חודש האביב. ניסן יוצא לנו תמיד באביב. רואים שזה מזל שישראל עולה פתאום. עכשיו זה זמן שהם חוגגים, הם... נכון, למה? כי הם הולכים לפי חודשי הירח. אנחנו יודעים. חודשי החמה, ימות החמה כמה זה? כל יום אנחנו אומרים. 365 כמניין ימות החמה, אבל ימות הלבנה... 354 שנה, נכון? דשן, דשן. הרים את הדשן. אז כל שלוש שנים שיש לנו 33 ימים, לכן אנחנו עושים שנה מעוברת או פעם בשנתיים או פעם בשלוש. אם זה פעם בשנתיים, פעם בשלוש, שתמיד לדאוג שחודש ניסן, שפסח יצא לנו בחודש האביב. הנוצרים הולכים רק לפי ימות החמה. המוסלמים, תראו על המסגדים שלהם, יש צורה של ירח. הם הולכים לפי הירח. היה להם מחלוקת הפוסקים שלהם. מתי עשו הרמדאן? האם אתמול... אתמול היום, אבל כן, אני... אתה, יש לנו מתי המולד. המולד היה... המולד היה... אבא שלי שואל את הרב שלכם, כפו אמר, לא יודע. כן, כן, נכון, אנחנו... נכון, אז אנחנו יודעים שהמולד היה ביום ראשון, לכן ביום ראשון בלילה כבר חל להם אז... אבל אתה יודע, דבר פלא, אני אגיד לכם. תראו, עם ישראל, יום אחד בשנה שמתענים לילה ויום, תראו איך נראים מלאכים. אף אחד לא מעליף את השני, אף אחד לא דוחף השני. כולם צדיקים, כולם מדברים אחד בענוות רוח. תראה איזו התחזקות, כמה זמן אחרי יום כיפור עדיין נראה מחוזק. ולך תראה בן אדם אחרי 30 יום רמדאן. תגיד לי, כשהוא מתענה,
הוא פתאום נהיה ישר יותר, הוא פתאום נהיה מעודן יותר, הוא נהיה טוב יותר. לא כולם. כן, לא כולם אבל אוכלים. חם מרדכי עליו השלום אמר, היה אומר עליו הרב מרדכי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שידוע שבלכות בדיקת חמץ את בית הכיסא לא צריך לבדוק. אבל אומר, אם עבדו לך פועלים בבית ברמדאן, תבדוק גם שם. שמה נשארו שם איזה, השאירו שם איזה משהו. יש מגן אברהם, אנחנו לא פוסקים ככה. טוב, אז בוא נראה. בוא נראה, מחילה שאנחנו לא קוראים בפנים, אבל זה חשוב גם כן, אז אנחנו גם נראה מבפנים בעזרת השם. אז אולי נספיק. אז אמרנו שצריך לתת בפורים שתי מתנות לשני אביונים, ומשלוח מנות, שתי משלוחי מנות, כל אחד ישלח לחברו. יש לנו, כמו שאמרנו, שני הטעמים בזה. המגן אברהם כותב שמי שמתארח אצל חברו בפורים לא צריך לתת משלוח מנות. כאן כותב מגן אברהם, אנחנו לא פוסקים ככה. מה הטעם של המגן אברהם? ביארו את טעמו לפי מה שכותב הרמב״ם. כיצד חובת סעודה זו שיאכל בשר יתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו, ושותה יין עד שישתכר וירדם בשכרותו, וכן חייב אדם לשלוח שתי מנות או שני מיני תבשיל או שני מיני אוכלים לחברו, ומשלוח מנות איש לרעהו. אז רוצה להסביר בדעת הרמב״ם שזה צורת הסעודה, אוכל ונותן מהסעודה שלו לחברו, אבל כשהוא אוכל אצל חברו, איך ייתן לחברו? לכן פטר אותו משלוח מנות. להלכה, גם מי שמתארח נותן משלוח מנות. אומרת הגמרא, מספרת הגמרא, שאמר רבא, מחייב איניש לבסומה בפוריה, חייב אדם להתבשם בפורים, עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. ומספרת הגמרא מעשה. מה מספרת הגמרא? רבה ורבי זרה עשו סעודת פורים אחד עם השני. אחרי שאיבסום, קם רבה ושחטה לרבי זרה. קם רבה ושחט אותו את רבי זרה. למחר, בא רחמי עלה ואחיה, ביקש רחמים עלה וחיה. החידה שואל, עכשיו אשתו, הוא צריך לקדש אותה עוד פעם, או לא צריך לקדש אותה עוד פעם? מה אתם אומרים? הוא נפטר. אם הוא נפטר, אז עכשיו היא יצאה, היא כבר לא אשת איש. עכשיו אתה קמת לתחייה, תקדש אותה עוד פעם. צריך לקדש אותה או לא? אומר הבן איש חי, ודאי שלא. אם ככה, כתוב שעם ישראל שקיבלו מתן תורה, פרחה נשמתם והקדוש ברוך הוא וחיה אותם. לא מצינו בתורה שעוד פעם, הנה, אתם צריכים עוד פעם להתחתן עם אנשים שלכם. לכן, כיוון שזה היה בדרך נס, לא פקו הקידושים. אומרת הגמרא, שנה אחרת, אומר לו, לי תימור ונעביד סעודת פורים בעד הדדה, אמר ללא, כל שנה ושנה מתרחש ניסה. מהסמיכות של המעשה הזה, למה שהגמרא אמרה, חייב איניש לבסום מעד לא ידע, לומדים חלק מרבותינו, שמזה אתה רואה שאדם שיכול בשכרותו להגיע למעשים לא טובים, אפילו חס ושלום יכול להפסיד קריאת שמע, אפילו יכול להפסיד תפילה, אפילו יכול לנהוג איזה משהו לא הוגן כלפי בני משפחתו וכלפי חבריו, מוטב שלא יעשה את השתייה הזאת בסעודת פורים. למה האדם צריך להישאר עם התורה הקדושה? חס ושלום ישתה עד שיתבלבל כל כך ויכול לעשות מעשים לא טובים, לא עשה כהוגן. אני אראה לכם עוד מה כתבו בזה. הרב טהרני, השם ישמור אותו תמיד, בכל שנה מדבר בעניין הזה. בסיס רימונים מביא בזה בעריכות. הנה, חיי אדם כותב, שהיודע בעצמו שיזלזל במצווה מן המצוות, בנטילת ידיים, או ברכה, או ברכת המזון, או שלא יתפלל מנחה, או מעריב, או שינה קלות ראש, מוטב שלא ישתכר, וכל מעשיו יהיו לשם שמיים. גם בסידור עמודי שמיים כותב, מי שחלש בטבעו, שמשתתה, שיעשה דברים שלא כהוגן, אין לו לשתות יותר מדי. הנה, כתוב בגמרא שרבי יהודה בר אילאי לא היה שותה יין, אלא מפסח לפסח.
בפורים לא היה שוטה, ואחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. ספר יד אפרים כותב, נתגלה לי בחזיון הלילה, שעיקר המשתה שיהיה שרוי בשמחה, לכתיב ויין ישמח לבב אנוש, ומחמת שיהיה שרוי בשמחה, יודה להשם על חסד ההצלה מתוך הרחבת הדעת. אומר הרב יד אפרים, אם ישתתה יותר מדי, ישתה יותר מדי, לא יכיר בתוקף הנס ולא יגיע לשמחת פורים בכלל. לכן אומר חייב איניש לביסו מעד אלו ידע, עד ולא עד בכלל. לא עד בכלל, לא לגמרי שפוך. הרמה כותב שישן מעט, ישן מעט, ויש גם מסבירים לביסומה, בלשון כמו רבך לבשים השכר, להתבשם. גם ודאי שעדיף לעשות הסעודה אחרי שמחה, אבל יש בזה עוד הרבה פירושים, מה הפירוש עד דלא ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי, לכן מי יכול לסמוך, על דברי הרמה ששותה מעט והולך לישון, יש מצווה לשתות מעט, לא לגמרי התנזר, ישתה מעט יין וילך לישון, והנה הוא לא יודע, בין ארור המן לברוך מרדכי. הבן איש חיים מביא בשם הבן שלו פירוש יפה, היה לו בן חכם מאוד, רבי יעקב חיים, בן של רבי יוסף חיים, אומר ארור המן זה מה שיעץ אחשוורוש להשקות את ישראל בשתייה אסורה בשביל להכשיל אותם, וברוך מרדכי זה מה שתיקן שתייה של מצווה לשמחת הנס, וכל זמן שיש בו דעת להבחין בין שתייה של מצווה לשתייה של רשות, ישתה. אם לא, למה ישתה? אם הוא שותה וכמו הפריצים במסבעות, מה מועילו זה השתייה? טוב, בוא נראה מעט גם בגמרה שלנו, שלא יהיה ספר חסר, יש לנו ממש איזה 3 דקות. עמוד 16, מחילה שברגע האחרון אני אומר לכם, אבל לפחות שנקרא משהו. עמוד 16, בעין יעקב, מי שרוצה יהיה בעל פה. עמוד 16 במגילה, ויהי בימי אחשוורוש. עמוד 16. פשוט החלק הזה היה חסר בדפוסים האלה. עמוד 16 במסכת מגילה, ויהי בימי אחשוורוש. אמר לי רבי לוי, ויתמה רבי יונתן, דבר זה מסורת ובידינו מאנשי כנסת הגדולה, שכל מקום שנאמר ויהי, אינו אלא לשון צער. ויהי בימי אחשוורוש, הווה המן. ויהי בימי שפוט השופטים, הווה רעב, היה רעב. ויהי כי החל האדם בבראשית לרוב על פני האדמה, היה מבול. וירא השם כי רבה רעת האדם, היה את המגדל וכל מה שהיה שם. ויהי בימי המרפל מלך שינר, היה מלחמה. ויהי ביות יהושע ביריחו וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, חרבו שלופה בידו. ויהי השם את יהושע, וימעלו בני ישראל מעל. ויהי איש אחד מן הרמתיים את חנה האב, והשם סגר רחמה, יש בו מין העציבות. ויהי כאשר זקן שמואל, שמעתם השבוע נולד לראש ישיבה זקן מאוד, בן פורת יוסף. בלי עין הרע, בלי עין הרע. ב-56. שיזכה בעזרת השם בגיל 101 לעשות בר מצווה לילד בעזרת השם. בר מצווה בגיל 101. ילך לאספת הורים. השתבח שמו של בורא עולם, כמה חסדי השם יתברך. השתבח שמו, איזה ניסים ונפלאות. שמעתי שהרב שטרנבוך, שיהיה בריא, מארנוף, בירך אותו עוד 9 חודשים בן זכר, כך שמעתי. טוב, זה השתבח שמו, זה ככה, כולנו חיים בניסים. גם כשלבחור בן 18 נולד ילד זה נס, זה אותו נס. זה אותו נס, רק זה לא יוצא מהטבע. ולמד אותנו לא להתייאש משום דבר. ויהי כאשר זקן שמואל ולא הלכו בניו בדרכה, ויהי לדוד לכל דרכיו משכיל והשם עמו, ויהי שאול עוין את דוד, ויהי כי יושב המלך בביתו, שלמה, רק אתה לא תבנה הבית, דוד, רק אתה לא תבנה הבית, והכתיב ויהי ביום השמיני, ותנה אותו היום הייתה שמחה גדולה, שמחה גדולה הייתה לפני הקדוש ברוך הוא, כי יום שנבראו משכן, שמיים וארץ, כתיבך, ויהי ביום השמיני, כתיבתם ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, אומרת הגמרא, שכיב נדב ואביהו, והכתיב ויהי, היה פטירת נדב ואביהו, ויהי ב80 שנה ו400 שנה לצאת בני ישראל, והכתיב, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, הנה תראו כמה דברים טובים, עם ישראל יצא ממצרים, יעקב ראה את רחל, והכתיב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ויהי כשני, ויהי כשלישי, מה רע בויהי הזה? ויהי כוויהי טובה, מלא ויהי, לכן תדעו הכלל, אומרת הגמרא,
אלא אמר רב השם, והיא יקחי ויקחי. יש טוב ויש לא טוב. לא כל פעם שכתוב והיא זה צער. כתוב גם ואיש בשלח פרעה את העם. שם החסידים מסבירים מה הצער בזה. כל הניסים ועוד אתם חושבים שפרעה שלח אתכם, זה הכי עצוב שבעולם. אבל לא כל ואיש זה צער. אז יש לשון צער ויש לשון שמחה. אומרת הגמרא, אבל כשכתוב ואיש בימה, זה ודאי לשון צער. אבל ואיש בימה שמחה. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. אמן ואמן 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 ואמן. זה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.